שיט. שלום חברים, אנחנו במשחק הפופולרי ומעולה, לדעתי אחד הפופולריים שיש כיום בגוגל פליי ובאפסטור, חדר וחצי. אז אנחנו מתחילים. אני הצלחתי להגיע לחלק הסופי, שזה הבוס בעצם 8 פעמים, מתוכם 5 ניצחונות, או 4, או 5, או 4. אם אתם טובים בחשבון, אז אתם יודעים ש5 יותר גדול מ4, ובגלל זה אני אגיד 5. לא, אני אגיד 4. 4 ניצחונות מתוך 8. זה יפה מאוד. בבוס. מי שלא משחק בזה, אני לא יודע מי זה, אבל מי שזה לא יהיה, הבוס זה החלק הסופי. יש שלבים כמו שאתם יכולים לראות. זה השלבים, הדברים למטה, הקטנים האלה, העיגולים הקטנים. קיצר, על זה. מי שלא הבין את הקטע של הלבבות, מי לא הבין את הקטע של הלבבות? מי שזה לא יהיה, זה החיים במשחק. מי שזה לא יהיה, הוא לא משחק במשחק הזה בטוח. יש פה שלבים באמת די קלים. למשל הבוס לא היה אמור להיות הבוס. הבוס נחשב קל למשחק הזה. באמת שקל מאוד, ועברתי אותו 4 פעמים בסך הכל. אמניק פדלבניה. לא. יו, הייתי קרוב רצח. ידעתי שאני לא אצליח. זה החלק שאני הכי לא מצליח בו בחיים. מה שלא הצלחתי לפני שנייה. לא נורא. אלוף, אני יודע שאני אלוף. אני אפסיד בזה. יש לי מזל נחס פה. יש לי תמיד מזל נחס פה. ברור. איי. אתם בטח עכשיו יושבים ובטח אומרים לעצמכם בלב. איך הלוזר במשחק הזה הגיע לפאקינג 8 פעמים לחלק הסופי? הופה. שיט! איזה לוזר יצאתי כאן. באמת יצאתי ממש לוזר כאן. וזה בסה. אוקיי, בוא נמשיך. משנה את הנסיעה ברלמונה. הקשקושים שאף גבר לא קנה. ואיך שלא קוראים לו הוא כל כך ארס. כשכולם מסתכלים. אוקיי חברים, אני מקווה מאוד שאנחנו נצליח להגיע לבוס. כי מי שלא הגיע לבוס, שזה מעטים, אבל עדיין יש כאלה שלא הגיעו לבוס. אחד מהתכונות הבולטות שצריך במשחק הזה זה זריזות ידיים. ולי ברוך השם אלוהים נתן לי. אוקיי, מה זה? סליחה, מחילה. סליחה על זה. חברים, תנו לי ללחוב, באמת שזה אחד השלבים הקלים שיש במשחק הזה עם השעון. אנשים הופכים את זה לקשה ואומרים שזה קשה. זריזות ידיים, שוב פעם, צריך בול על השבע, טק ללחוץ, זריזות ידיים. גם אם תהיה הכי קרוב לשעון שבעולם ולא יהיה לך זריזות ידיים, אתה לא תצליח ללחוץ ולנצח. אני מצליח את זה, אם לא אני לוזר, איזה לוזר. אוקיי, אני מצליח. ואני, ברוך השם, השנייה מצליח לנצח. בבקשה, כפרה עליך תצליח את זה. אוקיי, שונא את השלב הזה. אני עושה איתו, אוקיי, צ'אלנג'. אני עושה את זה עם עזרת. מי שלא מאמין שלא יאמין, אני עושה את זה עם עזרת. לא! התבלבלתי, שיט, זה מה שקורה שעושים עם עזרת. זה מה שקורה שמנסים לעשות אתגרים. זה מה שמנסים לחלאו לנו לעשות אתגרים. אוקיי. יש. אלוף, אתה סופר ג'וק. אתה באמת סופר ג'וק. כל הכבוד לך סופרי. אני מצליח לנצח ועכשיו תגיע. קח את זה. אוקיי חברים, אני מצליח לנצח את זה, אבל אני מקווה שנצח גם את האחרים. ואני עם 2 לבבות. מתקרב לבוס. כשאני אומר מתקרב, אני מתכוון ללא מתקרב. יש לי עוד הרבה זמן לבוס. אז חברים, אני מקווה מאוד שלא נגמר, עדיין לא נגמר. אני אנסה לעשות את זה, ואם אני לא אצליח, אז אחרי זה נגמר, כי 1.5 זה משחק ממכר, שאם אני לא אפסיק, אני לא יודע להפסיק בחיים. אז חברים, אני מקווה מאוד עוד לא. עכשיו אפשר לומר את זה. שלום חברים, אז אני מקווה שנהנתם מהפרק הזה, כי עכשיו אני הולך להפסיד 1,000,000%, כי אני ממש גרוע בשלב הזה. אם אני לא אפסיד בו, זה הולך להיות דבר היסטורי. לא! שיט, זה היה השנייה האחרונה. יכלתי לעשות משהו היסטורי. זה היה בשנייה האחרונה. טוב חברים, אם אני לא מצליח פה, אני עלוב רצח. זה משהו ממש קל לזכור. בבקשה תהיה אתה כפרה עליך. לא, זה מיקי, שיט.
שיט, אני רגיל לסגול הזה. אז חברים, אני מקווה שנהניתם איך שאני לוזר במשחק הזה, זהו. כמו שאתם יכלתם לראות, באמת תגמר הסיפור, כי אני לוזר במשחק הזה. מקווה שנהניתם עוד פרק של חדר וחצי למטה, אתם אוהבים סרטונים מסוג זה, כתבו לי בתגובות, אשמח אם אתם תרצו. עוד כאלה, עוד 3 ימים, גג 5, הפרודיה הבאה שלנו, שכרגע אני לא אומר את שמה. מקווה שנהניתם חברים, נהניתם, עשו לייק, רוצים עוד ולהתעדכן בערוץ, עשו סאב, הקיצקץ עשו סאב ולייק. זהו חברים, יאללה ביי.